ערבי הוא מישהו שמדבר ערבית, מרגיש ערבי, אחמד, מה הכי כיף בלהיות ערבי? כיף לנו מהמוזיקה, כיף לנו מהתרבות, מהסרטים, מהילדים שלנו, מהאוכל, מהים. עד מתי תהיה ערבי? תמיד, כל הזמן. גם אני רוצה להיות ערבי. אבל את לא יכולה? זה לא פייר, אני רוצה להיות ערבי. יאללה, את יהודייה, את לא יכולה להיות ערבי. רוצה להיות ערבי! אחמד, תתעלם ממני. את שלי, אמר שאתם רוצים לזרוק אותנו לים. תסביר לו שהערבים לא רוצים לזרוק אף אחד לים. אני שונאת ים. אפשר במקום זה לזרוק אותנו לבריכה? כן, לבריכה, אבל רק עם הצופים.